תרוצי מסביב לשולחן. אליאב יכול לקבל תמונה? אליאב יכול לקבל תמונה? אליאב יכול לקבל תמונה? רפי, אליאב יכול לקבל תמונה בטלפון שלו? תשלח לו עכשיו תמונה של אמא. בבקשה. תעלה את זה בואי. ביקרתי בכנסת. וואי, החיים ששמים בצד, אני אעשה פה. יאללה, שלח תמונה לאליאב. אסכרה נראה כמו עמוד תאורה עם דגל. קראי לה, נינה, קראי לה. נינה. לא רואים את הדגל. היי, מאם. רגע. עלה לי רעיון. שמה? רגע. שלא יעמוד לי? לא, שלא יעבוד לך עכשיו. שלח תמונה לאליאב, שלח את זה משהו. עמוד האש. לא, הילה.